כמו שרגע לפני שזורחת השמש, יש את החושך הכי גדול, אבל אז מגיע האור, וכל התמונה מתבהרת, ואין עוד שאלות. ככה, ככל שהחושך והניסיונות מתגברים, ככה נדע שאנחנו יותר קרובים לגאולה. תסתכל תמיד על חצי הכוס המלאה. לפני שחזרתי בתשובה, הייתי הולך לכושר כהכנה לצה"ל, ופעם אחת ציירו לפנינו על לוח לבן נקודה שחורה, ושאלו אותנו מה אנחנו רואים על הלוח. אותו דבר אני שואל אתכם, מה אתם רואים על הלוח? בטח רובכם אמרתם נקודה שחורה, כי רובנו רואים בזכוכית מגדלת את הנקודה שחורה, ולא שמים לב שרוב הלוח הוא לבן. בטבע שלנו זה לראות את השלילי, על כן כדאי לשים משקפיים חדשות, שיגרמו לנו לראות את המציאות בצורה קצת יותר חיובית, יותר אופטימית. לדוגמה, עד עכשיו נגיד הסתכלת כמה דברים לא טובים אתה עושה, ועכשיו תסתכל כמה מצוות אתה זוכה לקיים. זאת ההסתכלות של הצדיקים, זאת ההסתכלות של בורא עולם, לראות רק את הטוב והרע ממילא נעלם. יצר הטוב מסתכל על המצוות בזכוכית מגדלת, ולעבירות אחרי שהוא עשה תשובה הן כבר לא מעניינות אותו. לעומת זאת, יצר הרע מסתכל על העבירה בזכוכית מגדלת, ולא מסתכל כמה מצוות אנחנו זוכים לקיים כל יום. אומר לנו רבנו הקדוש רבי נחמן בן פגל, מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד, ולהתגבר להרחיק העצבות והמרה שחורה בכל כוחו, ולהיות אך שמח תמיד. והשמחה היא רפואה גדולה לכל מיני חולת, כי רבנו אמר שהעצבות מזיקה מאוד לבריאות, ואמר שכל המחלות רחמנא ליצלן באות ממרה שחורה ועצבות, וצריך לשמח את עצמו בכל מיני עצות, ועל פי רוב על ידי מילה דשטותא דייקה, אפילו סתם לחייך מול המראה, ועל ידי שיחייך סתם יבוא לחייך באמת. לכן נשתדל בכל כוחותיו להיות רק בשמחה. וגם הוסיף רבנו הקדוש ואמר שתכף כשאדם רוצה להיות איש כשר ולחזור בתשובה, אזי עבירה גדולה כשיש לו עצבות ומרה שחורה חס ושלום, כי הקדוש ברוך הוא שונא מרה שחורה ועצבות. רשום גם כי בשמחה תצאו, שעל ידי השמחה האדם יוצא מהגלות האישית שלו, ועל ידי זה נזכה גם לגאולה שלמה במהרה בימינו אמן. ואיך יזכה להיות שמח? על ידי שחפש תמיד את הדברים הטובים שיש לו בחיים. כן יראה את הדברים הטובים בחיים, ועל ידי זה יזכה להיות בשמחה. מסופר על רבי נחמן שפעם אחת נשרף לו הבית, וראו אותו חסידיו יושב על הגבעה וצוחק, ושאלו אותו למה אתה צוחק? ענה להם רבי נחמן, מה יעזור לי אם אני עצוב? לכן, ידידיי, נשאלת השאלה, מה יעזור לנו אם נהיה עצובים? שהרי העצבות יכולה רק להזיק. על כן, מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. שיהיה בשורות טובות וכל הישועות.